חברתים היפים, לילן בלום אחד, התאום שלוש. לפנינו קצת יורד גשם. נדענו בית צדק, בבית הזה בית קנדינוף הלבן. עשינו לב, בית קנדינוף. גשם גשם. 1924 זה שיא הפעילות האקלקטית בתל אביב. הבית של אלכסנדר לוי הלבן, עם המשרדים, למעלה המשרדים של אחד האדריכלים המוערכים שבנה כל כך הרבה בתל אביב, מבית נחמני, הבית הזה ואילך, וואו, מחלת בנימין, בית לוי. וממשיך בסיור הגשם תל אביב עם אפי נחמיאס וגוגל.